הרבה נשים לא מודות בזה, במיוחד היום בגלל כל העניין הזה של המגדריות והשוויון, אבל אנחנו רוצות שגבר פשוט יתנהג כמו גבר. כמו פעם, אוגה בוגה, להיות איש מהאורות, לחזר אחרי האישה, לנסות להשיג אותה, להראות שאתה רוצה אותה יותר מאחרים. לפחות עליי זה עובד. ליזום, מבחינתי זה הכי חשוב. אני שונאת להיות זו שיוזמת וזו שצריכה לרדוף אחרי בן אדם. אני ברמה אישית מאוד אוהבת מחוות, אם זה נגיד, לא יודעת, פרחים או whatever, דברים קטנים שפשוט גורמים לה לחשוב שחשבת עליה במהלך היום. אל תשחק אותה קשה להשגה. כאילו כל המשחקים האלה של לענות אחרי מלא זמן בוואטסאפ, או לחכות שהיא זו שתציע משהו לעשות, ואתה רק כזה מראה קצת נוכחות מדי פעם, אל תעשה את זה. די, אין לנו זין לחרא הזה, ואם תעשה את זה, מישהו אחר יתפוס אותה לפניך.